3 בראש, אז קודם כל ננפץ מיתוס אחד לכל מי שמנסה להרגיע אותנו בבעיית זיהום האוויר, כאן המקומית, האזורית שלנו, והאמת שזה לא בעיה רק שלנו, זה בעיה בכל העולם. אז קודם כל אני דווקא אציין את הנתון הבא, על פי ארגון הבריאות העולמי, זיהום האוויר בעולם מתגבר בקצב מדאיג. כדי שיש כאלה שיש להם אינטרס להרגיע אותנו, אל תרגעו בקטע הזה. לאן כבר עוד יש לברוח, זה כבר סיפור אחר. אבל שימו לב למחקר חדש שנתפרסם היום במדור הבריאות של הארץ, והמחקר הזה בדק צריכת אומגה 3 וכיצד היא יכולה למזער את הנזק המעצבן והבלתי מחויב הזה שנגרם מזיהום האוויר. מחקר חדש בעכברים מצא שזיהום האוויר יכול לפגוע באיברים חשובים כמו המוח, האשכים וכל הגוף בעצם. צריכת חומצת שומן מסוג אומגה 3 תפחית, שימו לב את הנזק הזה, בשיעור של עד 30 עד 50%. יפה. אז זה אומגה 3, מי שלא יודע, ותכף נדבר בזה, חומצות השומן, הכל כך בריאות האלה וחשובות לחיוניות ולבריאות של גופנו. גיא בן צבי, מאומגה 3 גליל, הוא מומחה לאומגה 3 וגם לאלרגיות. שלום גיא, צהריים טובים שוב. אהלן שירן, עוד פעם נחמד להיפגש איתך. תמיד, תמיד, תמיד. הפעם אנחנו מדברים על אומגה 3 בהיבט של זיהום אוויר. וואלה, הייתי מעדיף שפשוט אני אבשר לך שזיהום אוויר הופחת כל כך שאנחנו לא זקוקים לזה. אבל היות והמצב הוא לא כך, מה הקשר בין אומגה 3 לבין נזקי הזיהום? קודם אני אתן לך את הקשר האישי. אני באופן אישי, היום בן 58. עד גיל 40, עד שגיליתי את האומגה, הייתי אלרגי בצורה היסטרית. כל פעם שהיה סופת חול או פריחה של עצי אורן או איזשהו זיהום אוויר, הייתה לי קדחת השחת והייתי מכור לתרופות נגד היסטמינים ונגד כאבי ראש. ומאז שהתחלתי לצרוך אומגה זה עבר לי. כבר 17-18 שנה. אז זה, איך אומרים? בוא נשים נקודה, קודם כל לאלרגיות. קודם כל לאלרגיות, זה נושא אחד מה שנקרא. אלרגיות זה מדהים מה שאתה אומר, כי מי שסובל מזה באמת יודע כמה זה מתסכל הכדורים. אבל אנחנו צריכים להבין שאסתמה זאת אלרגיה. נכון, אסתמה זה פשוט מקרה קיצוני של אלרגיה שקורה בדרכי הנשימה התחתונות. בהחלט, רק רגע. לעומת אלרגיה של דלקת של מערות האף ודרכי הנשימה העליונות. בהחלט, זה אותו הדבר. אותו הדבר. עכשיו תראה, המחקר הזה לי לא גילה משהו חדש, אולי הוא רק הדגיש אותו. אני מכיר את המחקר הזה בעכברים, והאמת היא שיש גם מחקרים רבים בבני אדם. ובעצם השאלה היא כיום לא האם כדאי לצרוך אומגה 3 כדי לא לסבול מאלרגיה, אלא יש שתי שאלות. כמה צריך לקחת כדי לא לסבול מאלרגיה, ומה שיפה במחקר הספציפי הזה, אם קראת אותו, שהוא מדבר על מינון. והפלא ופלא המינון שהם מדברים עליו של 4 גרם ליום לבן אדם בוגר, שזה מקביל בערך ל6 קפסולות או 7 קפסולות, זה מאוד קרוב למינון שאני בעצמי לוקח וממליץ עליו לאנשים שסובלים מאלרגיות או מאסתמה. אוקיי. השאלה השנייה שהיא אפילו עוד יותר מעניינת, בוא נגיד שכבר לקחת, אתה סובל מאסתמה ואתה לוקח אומגה 3 וזה לא עוזר. עכשיו, למה זה לא עוזר? זאת היא שאלה שמטרידה. למה לחלק מהאנשים זה לא עוזר? לי זה עזר, אבל יש אנשים שזה לא עוזר. ופה, בדיוק לפני כמה שבועות התפרסם מחקר, שהוא מדהים בעיניי, שמצא שאנשים אסתמטיים שמשתמשים בסטרואידים במינון גבוה, אתה יודע שסטרואידים לוקחים או בנשימה או בכדורים נגד אסתמה. אני יודע על בשרי, רק רגע, אני הייתי אסתמטי ואלרגי, והרפואה הטבעית היא שהצילה אותי וסבלתי מהרצון של הרופאים לתת כדורים, אבל אמא שלי לא נתנה, לפני 20 ו-30 שנה היא לא נתנה מה שלא היה מקובל אז, והצילה אותי ממש עם... אז גם לך יש סיפור אישי, אתה רואה, הכל נחפש בסיפור האישי. אבל בוא נגיד אנשים שהם עדיין בתוך המערכת הזאת והם לוקחים. מסתבר, המחקר הראה שהסטרואידים בולמים את ההשפעה המתקנת נקרא לה של אומגה 3. כלומר, אם אתה בהתקפת אסתמה לוקח, או שאתה באופן כרוני לוקח סטרואידים כל יום עם המשאף, אומגה 3 לא תעזור לך. אבל אם אתה לוקח את הסטרואידים רק מדי פעם, או במינון נמוך, או שאתה בכלל לא לוקח סטרואידים, אז האומגה 3 תעזור לך. ללמדנו כדי לצאת מתוך המעגל הזה, אתה צריך בהדרגה להיפטר מהתרופות. נכון, התרופות הן חלק מהמעגל, בואו לא נטעה, לא באמת תרופות, אלו כדורים. לא מרפאים שום דבר, מה, תרופות, שורש רפ"א, אמרו לי, זה לרפא. אז למה קוראים לזה תרופות? אני לא מבין, מה זה מרפא? זה לא מרפא.
משככים. תראה, בוא נגיד ככה, סטרואידים הם תרופות נוגדות דלקת מאוד מאוד חזקות. במקרה קיצון אולי, כן. עכשיו, הן כן עוזרות, הבעיה היא שבצריכה בטווח ארוך זה מקלקל לך את הגוף בהרבה מובנים אחרים. ועוד איך, מה זה? ועוד איך? על איבר אחד זה לא פוסח, סליחה. כן. עכשיו, הנושא של הזיהום האוויר היומי, היום, אם יש אנשים שיש להם חוטפים אסתמה במצב של זיהום אוויר כבד, אני חושב שהם צריכים להמשיך לקחת את הסטרואידים כרגע, בגלל שאומגה 3 לא תעזור לא בשעות ולא בימים. אבל אם הם ייקחו את עצמם, ואם הם ייכנסו ויחפשו את המינון המתאים לפי המשקל שלהם, ויתחילו לצרוך את זה לפי ההמלצות לאורך זמן ארוך, פתאום הם יגלו בעוד חצי שנה שהם כבר לא חוטפים התקפת אסתמה או שהיא לא כל כך חזקה. ויכול להיות יכול להיות, אני לא מבטיח, אבל שבעוד שנתיים פתאום יגלו שאין להם בכלל. וזאת היא הבשורה הגדולה, ואני חושב שהמחקר הזה, שהוא היה בעכברים, עזר לבסס את זה מבחינה כמותית, למרות שכמובן יקומו הרופאים ויגידו, ובצדק במידה מסוימת שעכברים זה לא בדיוק בני אדם, אבל בכל זאת המינון שהם הגיעו אליו במחקר, שהוא 4 גרם ליום לאדם בוגר, כי הם עשו הקבלה בין משקל העכבר למשקל האדם, הוא מאוד דומה למה שהניסיון שלי באמת עוזר. טוב, תודה גיא, אנחנו מסיימים, רק תן את השורה התחתונה, היות וזה אזור מוכה זיהום אוויר, וגם האלרגיות והאסתמה, הן רק גודלות מדי שנה ושנה, וגם זה קשור בזיהום האוויר, אז אומגה 3 במקרה הזה, בהחלט עוזרת גם מהניסיון שלך, וכמובן גם מהידע שלך בתחום. גיא בן צבי, מאומגה 3 גליל, מומחה לאומגה 3 ואלרגיות, וראית איך שבכל שיחה, אם אנחנו מנסים ללכת לנושא של בריאות, אנחנו גם גולשים, אין מה לעשות לנושא של... לתרופות. לרפואת יתר. כן, רפואת יתר, בדיוק, רפואת יתר. כן. אוקיי, שירן. טוב, גיא. נעמת לי מאוד. חג שמח, גם אתה לי, תודה. חג שמח. ביי ביי.